ברוכים הבאים לעוד פרק של יאללה טודקלאוד, היום אנחנו מתארחים אצל אמזון, okay. תודה על הזמנה בועז, מה שלומך? שמח שחזרת אבי. Uh, שמח להיות פה, נמצא פה די הרבה אבל לא תמיד בקומה הזאת. Uh, מה, אז, מה מדברים היום? היום אנחנו הולכים uh, לדבר על AWS קונפיג, שזה שירות, uh, שירות שהוא, אני קורא לו כמו, כמו כלי נשק, תשתמש בו טוב הוא יעשה טוב, תשתמש בו רע התוצאה כנראה לא תהיה, uh, לא תהיה מושלמת, ו... כלי בגדול שמשמש גם לקומפליינס, גם לדיבאגינג, ואפילו עשינו איזה דמו קטן. אז רגע, לפני הדמו ולפני הכל, ונשק והכל, בואו בוא נסביר כן. את הבסיס, מה זה AWS קונפיג, אז... למה הוא משמש. אז קונפיג בגדול הוא כלי שכל דבר שקורה בחשבון, הוא דוגם אותו, כמו חלאוטרייד, אבל אתה גם יכול לבסס עליו פעולות מסוימות. אוקיי. אתן לך את הדוגמה הכי נפוצה. פתחתי את כל הרשת שלי לפורט 22 לכל העולם, אז קונפיגיה יזהה את זה ישר, ואז אני יכול לבצע פעולות. מה הפעולות שאני יכול לבצע יש באמת כאילו אין סוף. אני רוצה להגביל שאני אוכל להשתמש אך ורק ב-AMI מסוים, AMI שאני יצרתי. באמת, יש שם רשימה אינסופית של... זה לא רק לסקיוריטי, כלומר, כולם הולכים לכיוון של סקיוריטי, פתחתי את הרשת, אבל למשל, שימוש באינסטנסים מסוג מסוים, אני גם יכול לאכוף שם? גם, בין היתר, יש עוד דרכים, אבל זה גם דרך. דוגמה שהיא פשוט לא דוגמת סקיוריטי, ככה שיבינו שזה משהו שיותר רחב. כן, עכשיו, עוד דוגמה שאני אוהב להשתמש בה, אם שואלים אותי, כאילו, תן לי דוגמה ללמה קונפיג, וגם נעשה את זה בדמו, יש דברים שבקלאוד זה סוג של משימה בלתי אפשרית למצוא אותם, או שאתה צריך להיות ממש טוב בסיקוויל כדי לדעת את השאל נכון, או כן. אפילו, יש לך את המידע, אבל אתה לא יודע איך לתשאל אותו. אחד הכלים שאני אוהב בקונפיג, זה הכלי של ה הטיימי, אנחנו תכף נעשה דמו קטן ונראה אותו, שפשוט מראה לך, יש לך ריסורס, נגיד, גרופ. בוא תראה לי כל מה שהשתנה. כל ההיסטוריה, ומה היו השינויים, מי שינה. מתי נוצר, מי נוצר, איזה רמדיאשן היו, אם היו. בדמו הזה אנחנו פשוט נראה איך אני מחליף IP ופשוט רואים את זה, זה משהו שבקלאוטרל קשה לתפוס כי אתה רואה רק את החדש, אתה לא רואה את הישן, אתה לא רואה את ה-IP שיחד, ואז אם מישהו בא ואומר, רגע, מחקתי משהו, שום דבר לא עובד, בהצלחה אם נוציא קלאוטרל שנה אחורה. אפשר, אבל זה מסובך, וגם שוב, זה, אמרת את זה, לא איזה, אמרת כבר, צריך להיות באמת מומחה מאוד גדול כן. באיך עושים שאילתות ומה לחפש, איזה דאטה בכלל יש שם, אתה צריך להכיר את הפורמט בצורה מאוד מאוד טובה. נכון. אז uh, אמרת פה כמה דברים לגבי זה שהוא מגלה ויש היסטוריה, מה לגבי התגובה? Remediation או כל דבר אחר, איך אני מגדיר את קונפיג uh, לעשות משהו כתוצאה משינוי? אז הכל מתוך הממשק, אפשר להגדיר שם הכל, אפשר גם uh, לחבר את זה ללמדה ומשם uh, באמת השמיים עם הגבול. כן, יכול להיות רק... טריגר ללמדה, אז אני חושב שזו נקודה מאוד חשובה, כי באמת השמיים עם הגבול. אני יכול רק להודיע שקרה משהו ואני יכול גם לעשות רוורט לכל הפעולות שבוצעו, יכול לחסום את היוזר, באמת uh, השמיים עם הגבול. ומה שאנחנו רואים כרגע על המסך זה security group שהכנתי מראש ובסקיוריטי גרופ הזה יש לנו, סתם לצורך הדוגמה אפשר להתעלם מ-IP אבל לצורך הדוגמה יש לנו כתובת IP שפתוחה לפורט 22. עכשיו אני רוצה לשנות אותה לכתובת אחרת. אני אשתמש באחד חשוב להגיד, אנחנו לא בקונפיג, אנחנו ב-EC2, מגדירים ב-EC2, אנחנו לטומנו, אנחנו לא יודעים בכלל שמוגדר קונפיג לצורך העניין. כן. אני משתמש uh, פשוט בחברה, אבל אני לא okay. יודע מה קרה אפילו. Uh, עכשיו, לוקח לזה כמה זמן מאחורי הקלעים, בגלל שאנחנו עושים uh, uh, פרק, אז אכינות היא מראש, uh, והנה בעצם, uh, זה הממשק של קונפיג, אנחנו לא ניכנס לאיך מתקינים וכמה, באמת, זה, זה, זה פרק בפני עצמו, אבל uh, הנה דוגמה שאנחנו יכולים לראות שמה ירד, אנחנו רואים שה-IP הזה בפורט port 22 ירד, ומה יצטרף במקום, המכתובת החדשה. מאוד מזכיר דיף של גיט. כן. זה הרעיון. או... דיף בכלל. דיף בלינוקס, <laughs> כן. <laughs> כן. <laughs> דיף בכלל. כשאמרתי כלי נשק, יש בעיה אחרת. כל שינוי שנעשה בחשבון, נחשב כאקשן שיש עליו ביל בקונפיל. חיברתי uh, security group לאינסטנס, זה שינוי. Uh, באמת, יש המון המון פעולות מאחורי הקלעים שאנחנו לא מודעים, מודעים אליהם שזה קורה באמת מאחורי הקלעים. ומביא אותם למצב שבו אם יש לי חשבון של 50 מיליון דולר בחודש ואני מפעיל קונפיג זה לא יעלה לי 50 דולר זה יכול לעלות לי הרבה הרבה יותר. יש כל מיני שיטות לחשב את זה אני אוהב את השיטה של להפעיל לחצי שעה לכבות ולראות מה ההשפעה. כן כי, כי זה קשה מאוד לנתח את זה גם יש נגיד יום שבת לא קורה כלום יום, יום ראשון כן קורה יש באמת המון המון דברים אז כן להיזהר איתו כשמפעילים אותו על חשבון גדול כי המון פעמים מקבלים פתאום 18 אלף דולר על קונפיג ואז רצים גם אז אומרים חבר'ה תעזרו לנו. למי זה, אז בואו נדבר באמת למי זה מיועד, מי יכול להשיג באמת לקבל את האינסייטים הכי טובים או באמת דרוש לו כלי בכזה סדר גודל שיכול גם מן הסתם להשפיע מאוד על עלויות. אז אני חושב שזה מתאים לכולם, פשוט צריך לדעת להתמודד עם העלויות כי אתה יכול גם לסמן מה אתה רוצה לנתר, אתה לא חייב לנתר הכל. שזאת נקודה חשובה, okay. לבוא גם עם איזושהי אסטרטגיה של מה אני הולך לנטר, להבין שיש לזה עלויות ולא הכל חשוב באותה מידה. כן, okay. um, זה פשוט סוג של שיחה פנימית עם, עם הצוות סיקיורוטי ועם הדרישות, עם קומפליינס, כי לבוא ולנטר הכל אפשר, אבל המון פעמים שאני בשיחות עם אנשים אני אומר להם הניטור הזה שאתם עושים, הוא עולה לכם אלף דולר בחודש. אתם צריכים אותו? תסבירו לי מתי אתם משתמשים בו, ואו שלא מודעים, או שלא אכפת להם, או שזה שם למקרה וליום שחור. זה בסדר שיהיה את זה, רק צריך להיות מודעים לעלויות שלו. אז זה קונפיג ב מקום. אז אני אשאל לך שאלה אחרונה לפני שאנחנו נסיים. כן. הלכתי, עדכנתי AWS קונפיג על החשבון שלי? כן. מהם שלושת הדברים הראשונים שאני צריך להגדיר? מה המצע שלך? על מה להסתכל בתור מישהו שנכנס לזה פעם ראשונה? אז קודם כל איזה שירותים אני רוצה לנטר? כי יכול להיות שיש לי למשל S3 שהוא אין שם שום דבר חשוב, אז אני נלמד את זה. כל פעם לוקח, למשל. לדוגמה. כן. Okay. Uh, יכול להיות, um, זה דבר ראשון. דבר שני זה איזה חוקים אני רוצה לנטר, אז um, לפתוח SSH לעולם, להרים שרתים שהם לא מוצפנים, ליצור גיבויים שהם לא מוצפנים. שוב, הכל בהתאם למוצר שלכם ולרמת ההבטחה הנדרשת, כי אתם יכולים באמת, יש... אין סוף של חוקים שאפשר אה, לנטר אותם ובאמת זה כלי עזר מאוד מאוד חיוני, מאוד מאוד טוב. אוקיי, okay. יאללה, יאללה, תשתמשו בקונפיג. עד הפעם הבאה. ביי. ביי ביי.